בבוקר הוא משפיל מבט, איך בדיוק הוא התקדם, המונית מחכה בחוץ, עדיין מתארגן, מסתכל על הקיר לא בטוח, שכחתי משהו, שואל את עצמו מצב רוח, כדאי לך לקחת אותו איתך, המונית בחוץ עדיין מחכה לך, אל תמהר, תיקח את הזמן שלך, דומה קצת לאתמול, זה הנהג שכבר מכיר אותך. נכנס למכונה בשקט, מוציא את השקל, מרוב העצבים מחזיק את הרגל שלא כיבד בהגה, סע יותר מהר, אני אומר, והוא מביט לי בפליאה, גורם עכשיו אותי לא מסתדר לי, איך ללא מילים הם אלו צלילים, הוא קורא אותי מחשבות משלים, במונד דופק, דופק, דופק. המזומנים נכנס לאט לאט לשם, מחזיק אוויר כמעט ממריא, בודק שכל האנשים שמסביבי לא מסתכלים, קולט בחור בפינה מתקרב אליי בחשאי, נצמד לקיר ומסמן לי בעיניו בוא אחריי, כמעט בטוח שזהו, כמעט סגור על זה, רק בלי הוונטות ילד לפניך כבר ניסו את זה. איפה זה עכשיו? תענו לי, איפה זה עכשיו? נעלם מהעין כשצריך אותו כמו תמיד, גם עכשיו, איך אפשר לסמוך עליו כשכל האנשים שמסביבו שם באותו מצב? עולה בסמטה חשוכה וצרה, לא רואה את האובייקטי המנהרה, וכולם נהפכו לאימים וחרשים ולרגע טיפשים. ואיך אתה יוצא מזה, מה אתה עושה? ואיך אתה נכנס לזה, מה אתה רואה? ספר לי מה אתה רואה, נו אתה נהנה, ואיך בכלל הגעת למצב הזה? היום שום דבר לא עלה, וזרימת מחשבות לכיוון ששכחת ודי